אני יושב פה בתוך חדר חצוב כולו בסלע, על המדרון המזרחי של עיר דוד, קצת דרום על מעיין הגיחון, בתוך סדרה של אחת מחמישה חדרים, כאשר את הצפוני ביותר חפר כבר בשנת 1909 מונטגיו פארקר, שהגיע הנה לחפור בעיר דוד. ואנחנו פשוט המשכנו את החפירה שלו דרומה וחשפנו עוד מספר חדרים, כולם חצובים בסלע, כולם מתוארכים לתקופת הברזל המאוחרת, ימי הבית הראשון, על פי החרסים ויתר הממצאים שמצאנו פה. נמצאו כאן מתקנים שנראים כמו מתקנים לתעשייה חקלאית, וכרגע ממש מתחתיי החידה הארכיאולוגית שעדיין לא פתרנו אותה, אבל כדאי רגע להתעכב עליה. החציבות שכאן לרגליי, דמויות האות האנגלית V, וישנה איזה מין גומחה בחלק האחורי של החדר, ואפילו שרידים של מתקן של בית בד לעצירת שמן, בכמויות קטנות, חצובים כולם בתוך הסלע. החציבות האלה, דמויות ה-V, לא פתרנו אותם, אבל ככל הנראה לא ניתן לפתור אותן רק מצורתן ומיקומן כאן בסלע. אפשרות אחת שאני מנסה לקדם את הבנתה היא להיעזר בכך שבתוך הגומחה הזאת שם מצאנו ערימה של משקולות נול. כלומר, גושי בוץ מנוקבים, זאת אומרת, עשו מבוץ כדור, נקבו אותו באצבע עם חור מפולש, ונתנו לו להתייבש, ומשקולות הנול בדרך כלל נקשרו לחוטי השתי, חוטי האורך בכל הריג שארגו, כאשר מעבירים דרך החוטים את חוטי הערב, ומשחקים עם החוטים התלויים במשקולות, כדי ליצור את הדוגמה של שהולכת ונהרגת בתוך הריג. אני חושב, אבל קשה לי כרגע להוכיח את זה, שהחציבות המוזרות האלה הם למעשה הבסיסים שבהם יגנו לקרקע, שיעמדו באופן יציב הנולים הניצבים, כדי שאפשר יהיה לעבוד גם משני הצדדים וליצור אריג עם דוגמה כלשהי. אבל זה בהחלט מבחינת חידה, ואם למישהו יש הצעה יותר טובה, אז אנחנו נשמח לשמוע עליה. כשמצאנו את החציבות האלה, החליטו אנשי יחסי הציבור של האתר להפיץ אותם ברשת, במרשתת, וקיבלנו כ-75,000 הצעות מגוונות, מוזרות, כל מיני. אני אזכיר רק שתיים. אחד ראה בזה ברכת כהנים, סימני אבי שאתם רואים פה. אחר הציע הוראה לנגד עיני רוחו את הקליניקה שלו כרופא שיניים, את הזוויות שבין הזרועות של המקדחים, מכשיר הרנטגן וכיסא הטיפולים, והיו עוד כל מיני דברים מוזרים. חלק הגיעו צלצלו הביתה בטלפון הכי רחוק מג'מייקה, מישהו. והיה לו דחוף לומר דבר זה או אחר. אז כן, זה עדיין בבחינת תעלומה.